האתגר, איך שדרו ייכנס לרכב שלו. אנחנו מפתחים היום, ושוב במת הרמה יהודית, דרור, שהמטרה של הבמה זה בסוף להרים אותו ל-150 מילימטר מגובה הרצפה. מושי מתמודד עם CRPS בקונסול שמאל, והמטרה שלנו היא להצליח להגדיל גם את המרחק שהוא יכול ללשת, את הזמן שבו הוא יכול ללשת, פשוט להגדיל את כמות הצעדים מהיום יום. יעל נפצעה בתאונה מבצעית, היא שמתה במגב, ואחרי הרבה שנים של שיקום מאז התאונה, היא עדיין מרגישה כאבים גם בברך, גם בכף הרגל, ואנחנו מנסים למצוא לפתרון. ועכשיו בהאקתון, במפגש אמצע שלנו, אנחנו מיישמים את כל הידע שצברנו, בתקווה לצאת מפה בפתרון למוצר שיקל על הכאבים של יעל. בעצם הקרוב שלנו, של כל הצוות וגם של ראש, זה להצליח לצאת לטיול ביחד בשטח לא סלול. אני חייב להגיד שזה רגע מרגש, אז כפיים ענקיות, זה מוצא ש... מרגש בטירוף, לראות את כולכם, את האנרגיות שהיו פה, באמת רואים שבאתם לשנות חיים של אחרים, וזה כל כך כיף לראות את ההזדמנות.